בפרויקט היום נלמד להכין שרשרת אתנית מחמר פולימרי בשם סטודיו, שמגיע ארוז כמו חבילות של שוקולד בפנים. צבעים של הסטודיו הם כל כך אטרקטיביים שאנחנו הישר מהחבילה פשוט בוחרים את פלטת הצבעים שלנו. במקרה הזה לקחתי פלטה של חומים, ופשוט פיסות אני חותכת מהחומר, יוצרת עיגול בין הידיים, מועכת, בודקת שאין עורקים חשופים ולא אחידים, מועכת, יוצרת חור באמצע, הופכת לצד השני, מניחה על מגש להפיע. במקרה הזה עשיתי עיגול, אבל באותה צורה ניתן להכין גם ריבוע, ובאמצעות האצבעות יוצרת את הפינות. החומר מאוד נוח לעבודה הישר מהחבילה. ניתן להניח קצת על השולחן ולמעוך על מנת ליצור אותו גם שטוח. ושוב, חירור באמצע, צד שני, והנחה על מגש להפיע. דוגמה שלישית שנכין הינה משולש. שוב, אנחנו מתחילים מעיגול. במקרה הזה אתם רואים שהחמר קצת מלוכלך בצבעים אחרים מהשולחן, אין לי שום בעיה עם זה, היות וזה משתלב אחר כך בצבעוניות של השרשרת. מי שזה כן מפריע לו יכול פשוט לשמור על סביבת עבודה טיפה יותר נקייה. למי שיש ידיים חמות, ייתכן מצב שבו על המשטח אנחנו נראה טביעות אצבעות, ולכן במצב של ידיים חמות אני ממליצה לעבוד עם כפפות חד פעמיות. המשטח יוצר איזושהי הברקה על הצד השני של החרוז. מי שרוצה להימנע מזה, ניתן להניח את החרוזים על משטח אקרילן, שזה מילוי קריות, ולאפות בתנור, רק להיזהר שלא יהיה מגע בין האקרילן לבין גוף החימום. לאחר האפייה, אנחנו מקבלים חרוזים, כמו בדוגמה שכאן, ואנחנו רוצים לחרוז אותם לצמיד או לשרשרת. החריזה מתחילה מלקיחת חוט שעבה, אנחנו מתחילים מהחלק של הסוגר. חשוב לבחור מבין החרוזים מי יהיה החרוז שיהווה הסוגר, ולוודא שהוא עובר בצורה נוחה בחור שאנו רוצים ליצור. ואני יוצרת קשר. אחרי הקשר אני משחילה איזשהו חרוז דקורטיבי על שני החוטים ביחד. ושוב קשר. משתדלת לעשות את הקשר קרוב ככל האפשר לחרוז. כעת אני לוקחת את אחד החרוזים, משחילה חוט מצד אחד שלו וחוט מהצד השני שלו בצורה כזאת ומותחת. כעת אני עושה קשר על מנת לקבע את המיקום של החרוז. ושוב, חרוז דקורטיבי, קשר, ושוב דוגמה להשחלה צד אחד, השחלה צד שני ומתיחה. וכן הלאה, שוב קשר וממשיכים בחריזה עד לסיום, כאשר החרוז האחרון שלי בשרשרת או בצמיד יהיה החרוז שאותו מדדתי בהתחלה. מה שנקבל בסוף התהליך זה שרשרת או צמיד, זה תלוי באורך שאתם עושים, או חגורה גם אפשר לעשות, המורכבת מחרוזים בצבעים שונים, ובסופה יש לנו קשר, לולאה, וחרוז שמהווה הסגירה שלי של השרשרת. תתחדשו.